בוקר טוב לכם, יום שלישי, אנחנו עם היום בכנסת. הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי תקיים היום דיון בנושא הרחבת הענישה על עבירות מין לכדי עבירה שיש בה מניע לאומני. בהצעת החוק נאמר כי מי שיבצע אחת מעבירות ההטרדה המינית ממניע גזעני, עונשו יהיה כפול. האם מדובר באמת בהצעת חוק יעילה? האם הגיוני בכלל להכניס את הנושא לדיון הלאומני? אנחנו אומרים בעניין הזה שלום ובוקר טוב למי שיזם את הצעת החוק, חבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, שלום לך. שלום וברכה. אז בוא תעשה לנו באמת סדר, כי אתה יודע, אונס הוא אונס הוא אונס. למה נכנס פה העניין הלאומני, הגזעני? בוודאי כל אונס הוא חמור ודורש טיפול מחמיר ומקיף מצד גורמי אכיפת החוק. אבל לצד זה, כל תקיפה, פגיעה מינית, אונס, שתתבצע מאחר ויש שם מניע לאומני, אנחנו רוצים לייצר שני דברים. אחד, לייצר הרתעה חמורה יותר, עם ענישה מחמירה יותר. והדבר השני, זה בעצם כל נושא הטיפול של אותה נפגעת, נפגעת העבירה, שהיא בעצם תוכר כנפגעת פעולות איבה, ולכן גם אנחנו מקבלים פה הרתעה משמעותית בצורה של חקיקה של ענישה, וגם טיפול טוב יותר שיוכל לעזור לאותה נפגעת שנפגעה מאותה עבירה קשה. אז זהו, אתה יודע, אני שואל את עצמי בעניין הזה, איך בכלל אפשר יהיה להוכיח שהיה פה מניע גזעני או מניע לאומני? כי הרי בסוף, אם מישהו אונס מישהי, יכול להיות שהוא עשה את זה כמעשה מזוויע לכל דבר, אבל לא בגלל העניין הלאומני. נכון, אז לצערנו ראינו בשנים האחרונות כמה מקרים, נכון, שהם בודדים, וטוב שכך שישארו בודדים ושלא יקרו אפילו כלל וכלל, ולכן אנחנו באים להגיע ולטפל בנושא שהפגיעה נעשתה על רקע לאומני, ולכן אנחנו כאן אומרים, אנחנו צריכים חקיקה של ענישה קשה מאוד, כדי לייצר הרתעה, וכמובן טיפול טוב והכרה באותה נפגעת כנפגעת פעולת איבה. בעצם, חבר הכנסת קרויזר, מה שאתה אומר, שיש פשע שהוא אונס, שמחליט אדם לעשות אותו לא בגלל המעשה עצמו, אלא כי הוא רוצה לעשות את זה ממניע לאומני. כלומר, צורך העניין, אני מניח שאתה מתכוון לערבי, פלסטיני, שיאנוס יהודייה, ובמקרה הזה עונשו צריך להיות כפול. נכון, לצערנו, כמו שאמרתי, אנחנו ראינו מקרים אומנם בודדים של אירועים כאלו, אבל הם צריכים לקבל את ההתייחסות הנכונה גם בצורה של חקיקה, ולא פחות חשוב, כמו שאני חוזר ואומר, זה נושא הטיפול של אותה נפגעת, ובתוך פעולות האלו באמת לייצר את ההרתעה חזקה, ושלא נשמע כמובן בכלל על פגיעות מיניות ואונסים בכלל, כמו שאתה צודק שאתה אומר, אבל בד ובד גם שלא יגיעו על רקע לאומני. כן, אגב, אני מניח כי מי שיזם את הצעת החוק, הרי אתה בוודאי גם ביקשת חוות דעת מקצועיות, אולי של המשטרה, אולי של הפרקליטות, איך אפשר באמת להתמודד עם הסוגיה הזאת? יש לך באמת מושג מה ההתייחסות המקצועית של גורמי המקצוע, גורמי אכיפת החוק, לסוגיה הזאת של אונס על רקע לאומני? אז קודם כל, באמת לצערנו, כמו שאמרתי, היו מקרים שאותו פוגע הצעיר על כך שהוא ביצע את אותו פשע מזוויע על רקע לאומני ולא מאיזשהו מניע אחר, ולכן החלטנו, דרך אגב, זה חוק שהוא מגיע עם תמיכה גם של חברי כנסת מהקואליציה וגם מהאופוזיציה, והוא ידון יחד עם הגופים הרלוונטיים, באמת כדי לדייק אותו כפי שאתה מציין ובצדק, אבל הוא יגיע והוא ייתן מענה גם בצורה של הרתעה חריפה, בצורה של ענישה קשה, וגם באמת במענה הנפשי שאחר כך אותה נפגעת תצטרך לקבל ממדינת ישראל. יש לך נתונים, מספרים או אחוזים באמת? כמה ממקרי האונס התבצעו על רקע לאומני, עד כמה שכמובן ניתן להוכיח את הטענה הזו? אז אני אומר, זה מקרים, אי אפשר להגיד לשמחתנו, כי מדובר באמת על פשע חמור ונכון, גם אם הוא לא מתבצע עם מניע לאומני. המניע הלאומני באמת לא היו מקרים רבים, ולכן אנחנו אומרים, כדי שלא יהיה איזשהו באמת רצון לאותו פושע לבצע פשע כזה שהוא נורא והיום, אבל להוסיף עליו איזשהו באמת צורה של אירוע לאומני כדי להרתיע אותו, אז אנחנו באמת מגיעים בכנסת ומחוקקים ונותנים כלים לגופי האכיפה של ענישה חמורה וטיפול כמובן, שהוא לא פחות חשוב, גם לאותה נפגעת. אגב, זה חוק שעבר ועדת שרים לענייני חקיקה, או שהוא מוגש כהצעת חוק פרטית?
הוא הורגש גם על ידי וגם על ידי חברתי חברת הכנסת לימור סון הר מלך, וגם על ידי חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מסיעת ישראל ביתנו, ואנחנו יחד נקדם אותו בוועדות, באמת נדייק אותו ביחד עם גורמי המקצוע, אבל בסופו של דבר חשוב לנו להגיד ולומר בצורה ברורה, האונס כמו שאתה ציינת ונכון, הוא פשע מזוויע וחמור כשלעצמו, אבל כאשר יש בו מניע לאומני, אנחנו חושבים שצריך לתת פה ענישה קשה, הרתעה רצינית וטיפול לאותה נפגעת, שהמדינה תתערב ותכיר בה כנפגעת פעולות איבה ותזכה באמת לסל של שיקום ומה שנדרש כדי לעזור לאותה נפגעת. בוא ננצל את אותך כאן איתנו באולפן. היום גם תעלה לקריאה ראשונה הצעת החוק בנושא המלחמה בפרוטקשן. מה אתה יכול לספר לנו על זה? נכון, חוק חשוב נוסף שאני מוביל אותו, חוק המאבק בתופעה המאוד קשה הזו של פרוטקשן, של גביית דמי חסות, שהפכה לצערי הרב למכת מדינה. אנחנו מגיעים ודנים בחוק הזה כבר זמן רב, באמת יחד עם הוועדה המשולבת של הוועדה לביטחון לאומי וועדת חוקה, ואנחנו יושבים כל גורמי המקצוע, הפרקליטות, התביעה, משטרת ישראל, המשרד לביטחון לאומי, גופים אזרחיים, יצאנו ללא מעט פעמים לשטח לפגוש חקלאים ובעלי עסקים שסובלים מהמחלה הנוראה הזאת, ואנחנו עובדים על תיקון באמת לחוק העונשין, שבעצם יעביר את משקל הכובד על אותו המאיים, שהוא יצטרך לתת דין וחשבון, הוא יצטרך להסביר מה הוא עושה באותו אזור, מה הוא עושה עם הכסף שהגיע אליו, וכמובן, הענישה קשה, הענישה חמורה, הענישת מינימום, חילוט, כדי בעצם להבהיר לאותם עבריינים שהפשע לא משתלם, ואנחנו נפגע בהם גם בכניסה לשנים רבות בכלא, וגם נחלט להם את הרכוש שלהם, ובכך בעצם אנחנו נותנים כלי באמת של הרתעה חזק מאוד, אפקטיבי מאוד, לגורמי אכיפת החוק, להילחם בנגע הרע הזה. כן, אתה יודע, אני יכול כמובן להסכים איתך, אני גם במקור מאזור הדרום, אני יודע מה זה התופעה באמת הבלתי נסבלת והבלתי נסלחת הזאת של פרוטקשן, שממררת את חיי התושבים ובעלי העסקים. השאלה באמת אם, אתה יודע, אם תיקון לחוק יכול באמת לתקן כמו שהגדרת את זה בצדק, מכת מדינה. אז כך, עד היום מי שהתעסק בחוק פרוטקשן, שכך נהוג לקרוא לו, הוא בעצם התעסק בהחמרת הענישה. ואנחנו הגענו ודנו על זה רבות עם גורמי המקצוע, גם עם הפרקליטות, בשיתוף פעולה מלא, על בעצם על הגדרת האיום, שהאיום עצמו של אותו עבריין, זאת תהיה העבירה, ולכן זה המקור, זאת הנקודה, שאותו מאיים יצטרך לתת את ההסברים לאותם גורמי אכיפת החוק, מה הוא עושה באותו מקום, ואיזה בעצם, מה הוא קיבל על התמורה שבגינה אותו בעל עסק הנסחט בעצם משלם לו, והוא יצטרך לתת דין וחשבון, וכמובן הצד השני של זה, זה הענישה וחילוט, וזה כן כלי אפקטיבי ויעיל לאחר דיונים באמת מעמיקים עם כל גורמי המקצוע. זה חוק שעולה בהסכמה מלאה גם של הקואליציה וגם של חברנו באופוזיציה, זה חוק שהוא חשוב מאוד, ואני מקווה שיפתור לנו את הבעיה הזאת שהפכה למכת מדינה. חבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה. ולנושא הבא, היום תקיים ועדת החוץ והביטחון דיון בנושא ביטחון ואכיפה בצירי התנועה ביהודה ושומרון. זה כמובן על רקע ההסלמה הקשה בחודשים האחרונים. כיצד באמת ניתן לשמור על הביטחונם של הנושאים והתושבים באזורים האלו? על מנת לענות על השאלה הזאת, אנחנו אומרים שלום לתת אלוף במילואים אמיר אביבי, יושב ראש תנועת הביטחוניסטים. שלום לך, בוקר טוב. שלום רב. אז קודם כל, ועדת חוץ והביטחון, אתה יודע, עקב כל האירועים הביטחוניים האחרונים, וכמובן הביקורת החריפה מאוד של המתיישבים ברחבי יהודה ושומרון, של המתנחלים, שאומרים אין ביטחון בדרכים, בצירי התנועה, שלא לדבר כמובן על אזור צפון השומרון, אזור חווארה, שהוא מוקד ככה לפיגועים חוזרים ונשנים. מה צריך לעשות, אמיר אביבי, כדי לתת או להחזיר את הביטחון ברחבי יהודה ושומרון? תראה, בוא נחזור רגע אחורה. אנחנו ראינו סדרה מאוד קשה של פיגועים, לא רק ביהודה ושומרון, גם בלב הארץ, עוד בפברואר שנה שעברה. ולאור הפיגועים הקשים ועליית הטרור, בעצם צה"ל התחיל במבצע רחב, שובר גלים, שנמשך מאז ועד היום. ובאמת נכנסים, פועלים, מסכלים, עוצרים, אבל בסוף שרואים את התמונה הכוללת, רואים שבעצם למרות היקף הפעילות המאוד איכותית שצהל עושה בתוך הערים, היקף הטרור לא רק שלא יורד, הוא גם עולה, וגם כמות הנפגעים, ואנחנו אפילו רואים ניצנים של
רקטות בצפון השומרון, יש שם בניית תשתיות שבעצם דפוס הפעולה של צה"ל לא משתלט עליהם, ויש שם התרחבות, וזה דורש הערכת מצב של מערכת הביטחון והבנה, שכנראה באזורים מסוימים ביהודה ושומרון צריך להרחיב משמעותית את הפעולה, כדי לפגוע בתשתיות האלה בצורה משמעותית, כולל תשתיות הכנת המטענים, כולל כמות הנשקים המאוד גדולה. יש בשומרון היום מעל 30 קבוצות חמושות שונות, שמקבלות לא מעט חימושים גם מהברחות מגבול ירדן. זה מחייב אותנו להערכת מצב ולפעולה אחרת, שכמובן תקרין גם על הביטחון בצירים. בסופו של דבר, כל אותם מחבלים ומפגעים מגיעים במקומות מסוימים, הציר הוא נקודת תורפה, והתושבים לצערנו באמת מרגישים ובצדק חוסר ביטחון, ומצפים ממדינת ישראל ומצהל והשבק לטפל בסוגיה הזאת. כן, אתה יודע, אחת הביקורות של המתנחלים, או לפחות של נציגיהם בכנסת, היא כלפי שר ביטחון לשעבר, בני גנץ, שבתקופתו הסירו מחסומים כדי להקל גם על תנועת הפלסטינים, וזה כמובן מה שככה האיץ או דרדר וגרם ליותר פיגועים כלפי מתיישבים בכבישים. אתה מקבל את הטענה הזאת? מאוד חלקית, כי אני חושב שהסוגיה הגדולה היא לא המחסומים, הסוגיה הגדולה זה פעולה התקפית, זה פגיעה בתשתיות בלב הערים הפלסטיניות, שם אני חושב שנמצאת הבעיה העיקרית, ובאמת אנחנו רואים את ההתעצמות של היכולות טרור. יש מקומות מסוימים שטקטית צהל צריך לשקול, אם כן או לא, לשים מחסום. אני השבוע ביקרתי בחרמש, אולי דוגמה למקום שאם היה שם המחסום, באמת הפיגוע היה נפגע. אני לא בטוח שמה שמתאים למקום ההוא, מתאים לכל מקום אחר. אני גם מאמין גדול במחסומי פתע ויצירת איזושהי הפתעה בשטח, ולא יצירת מחסומים שהופכים להיות בעצמם איזושהי נקודת תורפה משמעותית שהמחבלים אחרי זה תוקפים אותם. כן, אמיר אביבי, אני רוצה לנצל את השיחה איתך כדי לשאול אותך גם על הפעולות נקם של המתנחלים ביישובים, בכפרים פלסטינים. האם לדעתך זה פוגע בסופו של דבר גם בביטחון של המתיישבים עצמם ביהודה ושומרון, הפעולות האלו? תראה, זה אירוע רע מאוד שפוגע בשלטון החוק, הוא פוגע בערכים הבסיסיים שלנו בכלל כישראלים וכיהודים, והוא פוגע גם במאמץ, אפילו אני אומר לך שלנו, של תנועת הביטחוניסטים, לחזק את ההתיישבות. אנחנו מאוד מאמינים בחשיבות ההתיישבות, גם בפן הערכי, גם בפן הביטחוני, ורוצים לעודד עוד התיישבות, וחיזוק ההתיישבות, והחזרת יישובים שהורידו אותם בהתנתקות. ובסוף, ברגע שמתחיל אירוע כזה של פגיעה בשלטון החוק, פגיעה בחפים מפשע, זה מסיט את כל הדיון למקום שאנחנו לא רוצים להיות בו, שפוגע בהסברה הישראלית, פוגע במעמד של מדינת ישראל באופן כללי, ואנחנו מוקיעים את זה מאוד. תנועת הביטחוניסטים הביאה הזדהות עם האמירה של הרמטכ"ל וראש השב"כ והמפכ"ל, שיצאו חוצץ נגד התופעה הזאת, ובצדק. זו לא הדרך לפתור את בעיות הביטחון שהתושבים סובלים. אנחנו מאוד מזדהים עם הקשיים, אנחנו מסכימים שצריך לשנות את צורת הפעולה יהודה ושומרון, אבל ממש ממש לא מקבלים לקיחת חוק לידיים. כן. טוב, אתה יודע, שמענו גם את ראש השב"כ, את המפכ"ל ואת הרמטכ"ל שהעבירו הודעת גינוי, כינו את האירועים האלה ממש כאירוע טרור, מה שגרם לביקורת חריפה. שמענו את אורית סטרוק, שמענו שרים אחרים וחברי כנסת בימין שהם טוענים שזה עוול לעשות את ההשוואה הזאת. האם אתה חושב שבעיניך פעולת נקם כזאת היא בעצם גם פעולת טרור, כמו שאומרים ראשי מערכת הביטחון? אני חושב שטרור זה דבר מאוד מוגדר. אם מישהו בא לפגוע באזרח, לרצוח אותו או לפגוע בו, זה פעולה טרוריסטית. יש גם התפרעויות, יש גם הפגנות, ויש גם חסימות צירים, ויש גם ונדליזם. לא כל דבר זה טרור. אז צריך להיות מאוד חדים, שזה טרור זה טרור. Okay. שזה ונדליזם זה ונדליזם. ואתה יודע, פר מקרה צריך להגדיר את המקרה. נכון, אני לא מציע שבשל הרצון באמת להציג את זה כמשהו
מאוד חריג, אז לארוז עכשיו כל פעולה שזה מתנחל עושה כטרור. אוקיי, אמיר אביבי, יושב ראש תנועת הביטחוניסטים, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה. זהו זה, אנחנו סיימנו את היום בכנסת. נספר לכם רק על המשך לוח השידורים שלנו כאן במהלך היום. בשעה 9 שידור חי מוועדות הכנסת. בשעה 2 הזירה המרכזית. בשעה 3 החדשות עם יעקב אילון. בשעה 3:45 זמן מליאה. בשעה 4 שידור חי ממליאת הכנסת. בשעה 7 תא הכתבים. בשעה 7:30 המוסף היומי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. המשך צפייה נעימה ולהתראות.